מצלמה הזאת היא מצלמה טובה, אחר כך בסרט תגידו, וואי, איזה יופי, מצלמה טובה. שם. בוא, נסבר לך. פה. אוקיי, אנחנו פה עכשיו עם השף סטפן והשף אלפרדו. יש להם קצת בעיה פה עם האש, אנחנו... הכל בסדר? הוא כמעט מתים פה על אופן קבוע. בוא תמשיך איתי, אנחנו נמשיך הלאה. נראה מה קורה פה באגף הזה. שימו לב, רועי לא עובד, הוא נח. רועי עשה הפסקה עכשיו, הוא שעה וחצי קצת סופות, תקשיב טוב. תראה, אתה רואה את הקערה הזאת? מי עשה את זה? זה רועי פירק, את כל זה ואת כל זה. אז אני מבקש, קצת כבוד פה. אוקיי, יפה מאוד. בוא תגיד לנו. לא עשית את זה בפני מקווה. בוא נראה, בוא נמשיך הלאה. דני, מה אתה עושה? אני עושה פוקאצ'ו. אוקיי, ומה זה אומר בעצם? בואו כולם לפה. אוקיי, עכשיו בזה. בכבוד. טוב, איפה